שלום לכם, אשריכם, אשריכם, אשריכם. אני רוצה להזכיר לכם משהו ששמעתי פעם מאבא. הוא אומר, יש מזמור לדוד, ברוך השם צורי, המלמד ידי לקרב ואצבעותי למלחמה. זה מזמור שאומרים אותו בניגון מיוחד, והניגון הזה זה הניגון ששמור בידינו מזמן מלחמותיו של דוד המלך. אז בהמשך המזמור כתוב, אשר בנינו כנתיים, מגודלים בנעוריהם, בנותינו כזוויות מכותבות תבנית היכל. למה זה כל כך משמעותי כאן? אתה מדבר בפרק שמדבר על מלחמה, על צבא. התשובה היא נמצאת ברמב״ם, בהלכות מלכים. הוא אומר שכשאדם יוצא להילחם למען עם ישראל, הקדוש ברוך הוא זוכר את הזכות הזאת לו ולבניו ולבנותיו עד סוף כל הדורות. זאת אומרת, כשאתם השיעות בבית והבעלים שלכם נמצאים בצבא ואתם לא פשוט לכם, לפעמים מדליקות נרות חנוכה לבד, לפעמים שבתות לבד, זה מאמץ גדול, הקדוש ברוך הוא ישלם לכם בבנים, בבנות, זהב טהור. זהב טהור, מי אנחנו שנברך אתכם, אבל דוד המלך כבר אמר את זה, זכות דוד המלך עליו השלום, זכות כל הצדיקים. תגן בעדכם, שתראו ברכה ענקית מהילדים שלכם עד עולם, אמן ואמן.